ביצה דף י"א, מתחילים בעזרת השם, שורה ראשונה במילים בתוך הקן. מספרים שמדי ערב שבת קודש היו יושבים ביחד הרב אריה לוין והרב חיים ברלין, זכר צדיקים לברכה, והיו אומרים ביחד מגילת שיר השירים, וכך היו מקבלים את פני שבת המלכה. מספר הרב אריה לוין מדי שבוע כשהיינו מגיעים שקראנו ביחד שיר השירים היינו מגיעים לשבח שמשבחים את עם ישראל ואומרים עינייך יונים העיניים של עם ישראל זה כמו יונים כמו יונה ראיתי את רבי חיים ברלין איך שהוא כולו מתרגש הוא כל כך התרגש דמעות זלגו לו מהעיניים מרוב התרגשות. וככה שבוע אחרי שבוע, כל פעם כשהיינו מגיעים למילים עיניי חיונים, היו יורדים לו דמעות מהעיניים מרוב התרגשות. היה שבוע אחד שפניתי אליו ושאלתי אותו, מה, מה הסיבה של ההתרגשות הגדולה הזאת? ואז הוא החזיר אותי כמה וכמה שנים אחורה. הוא אומר, הייתי רב בעיר מוסקבה ברוסיה באותם שנים ששלטו הקומוניסטים. שאסרו על עם ישראל לעסוק בתורה ולקיים את המצוות. יום אחד דופק אצלי בדלת, אחד, אני פותח את הדלת ולנגד עיניי אני רואה אחד שהיה נראה כמו נוכרי, כמו גוי גמור. כן, מה זכיתי שתבוא אליי? אני שואל אותו. אז הוא אומר לי, אני יהודי, נולד לי בן. אני מזמין אותך בוא תעשה לו ברית מילה כמובן שהצטרפתי אליו בדרך הוא מספר את כל ההכנות שהייתי צריך לעשות מספר אותו יהודי כדי שלא להסתכן הרי זה עבירה על החוק לעשות ברית מילה לילד לעשות דברים יהודיים הוא אומר יש לי הרבה משרתים לא יהודים. אמרתי לכולם, יש לכם היום יום חופש, אתם לא צריכים לבוא, כדי שלא יראו שאני עושה ברית מילה. הבאתי רופא אליי הביתה, כדי שאם חלילה יתפסו, אני אגיד, זה היה רופא, זה לא הרב. אומר רבי חיים ברלין, פניתי אליו ושאלתי אותו בצורה ישירה. אמרתי לו, תגיד, אתה מקיים מצוות? אתה מתנהג כמו יהודי? אז הוא אומר לי, לא. ותגיד את הבן שלך אתה רוצה לגדל כמו יהודי? הוא לא. אומר לא, נו אז אתה, אתה מבין מה אתה עושה פה? זה סכנת נפשות! אתה מסכן את עצמך בשביל לקיים מצוות ברית מילה, מה כל כך חשוב לך לקיים את המצווה הזאת? מה כל כך חשוב לך למול את הבן שלך? והוא ענה לי תשובה וכדי להבין למה כל כך אני מתרגש כשאנחנו אומרים את המילים איניי חיונים, כשאני נזכר בתשובה שהוא ענה לי, צריך בשביל זה ללמוד את הגמרא שלפנינו. הגמרא עוסקת באדם שמכין גוזלים כדי שהוא יוכל לאכול מהם ביום טוב. מותר לעשות מלאכת שוחט ביום טוב לצורך סעודת ושמחת יום טוב. אבל יש בעיה, אדם שיש לו שובך עם גוזלים, עם יונים, הגוזלים האלה הם מוקצים, אסור לו לא לקחת אותם ביום טוב. בשביל שהוא יוכל לקחת ביום טוב מהגוזלים, הוא צריך בערב יום טוב להזמין ולאחד ול ולהכין איזה גוזלים בדיוק הוא מעוניין לקחת מחר ביום טוב. אז למדנו במשנה שאם אחד הלך וזימן כמה גוזלים בתוך הקן, והנה הוא מגיע ביום טוב ומצא גוזלים על המדף לפני הקן. לא בתוך הקן, אלא הוא מוצא גוזלים על מדף כזה לפני הקן. אותם גוזלים אסורים. שואלת הגמרא, לימה? אולי נאמר, למה המשנה לא תולה שאותם גוזלים שנמצאים כעת על המדף שלפני שובח זה אותם גוזלים שהזמנתי שהיו לפני כן בתוך השובח ועכשיו הם יצאו קצת להתאוורר על המדף מחוץ לשובח למה לא נגיד שזה אותם גוזלים שהכנו אותם מלפני יום טוב זה שאנחנו אומרים שהם לא נחשבים מוכנים לפני יום טוב לימה מסייע לרבי חנינא בוא נאמר שזה שהמשנה אומרת שהגוזלים האלה זה גוזלים אחרים זאת אומרת שהגוזלים שאני הכנתי בתוך הקן עכשיו אני לא רואה גוזלים בקן, כנראה שהם פרחו מהקן. הגוזלים שאני עכשיו רואה כאן על המדף, זה גוזלים שבאו מרחוק והתיישבו כאן על המדף, זה לא אותם גוזלים שהזמנתי. אולי נאמר שזה ראייה לרבי חנינא. אמר רבי חנינא, כשיש לי שתי אפשרויות, אפשרות אחת, ללכת אחרי הרוב. באזור הזה יש הרבה מאוד גוזלים. הרוב הגוזלים, אני לא אחדתי אותם לצורך... שיהיה לי אפשרות לקחת אותם לצורך שמחת יום טוב. אז אני, כשאני רואה עכשיו גוזלים מחוץ לקן, אני תולה שזה מגיע מהרוב, אז אסור לי לאכול מאותם הגוזלים. ומצד שני, אני יכול ללכת אחרי מה שקרוב. הרי אני אחדתי גוזלים בתוך הקן, וכאן בסמוך, במקום קרוב, נמצאים עכשיו גוזלים. אז למה שאני אגיד שהגוזלים שנמצאים כאן על הדף שלפני הקן, באו מסביב מכל השובחים שמסביב? הרי השובח הכי קרוב זה השובח ששם איחדתי את הגוזלים, אז בוא נגיד שאלה שנמצאים כאן כרגע על הדף זה אותם גוזלים שאיחדתי בתוך הקן, כי הם הרי קרובים. אומר רבי חנינא, הלך אחר הרוב. הולכים אחרי רוב, וגם כאן אנחנו הולכים אחרי רוב הגוזלים שבאזור, ואת רוב הגוזלים הרי לא איחדנו לצורך סעודת יום טוב, לכן אני תולה שהגוזלים שנמצאים כעת על הדף זה גוזלים אחרים, גוזלים מה... מהסביבה שלא יחד, לא יחדו אותם לצורך שמחת יום טוב, לכן הם מוקצים. אמר רבה אלו זה לא ראייה שהולכים אחרי הרוב. יכול להיות שהולכים אחרי קרוב. רק כאן מדובר בדף. יש כאן עוד איזשהו מדף מיוחד, בסמוך לשובח, שעל הדף הזה, על המדף הזה, מתקבצים גוזלים מכל הסביבה. מאוד נוח להם לעלות על הדף הזה. לא דווקא הגוזלים מהשובח עולים עליו. אלא מגיעים מכל השבחים שבאזור וככה מתיישבים על הדף, מעבירים, מחליפים חוויות כמו שאומרים, מגיעים נוח להם על המדף הזה. וזה בדיוק מדף שסמוך אל אותו שבח. אז אם כן, יש בסמיכות לאותו דף שאני מוצא כעת את הגוזלים, יש מדף שהוא קרוב גם, שעליו יש גוזלים מהשובחים שבסביבה, שלא איחדתי אותם. אז גם אם אני הולך אחרי קרוב, יש לי כאן שני קרובים. יש לי מצד אחד קרוב את הגוזלים שאיחדתי בתוך השובח, שאולי אלה שנמצאים על הדף זה אותם הגוזלים, ומצד שני יש כאן את אלה שנמצאים על המדף, שהם גוזלים מהסביבה, שגם כן קרובים לאותו דף שבשובח. אולי משם הגיעו אותם הגוזלים. אז לכן אני הולך ואומר שמן הסתם, זה לא... מן הסתם זה מגיע מהרוב וגם מהקרוב. שזה הגוזלים מהסביבה, ולכן אני אומר שהגוזלים האלה אסורים. רבא אמר, הסבר אחר למה הגוזלים אסורים ואנחנו לא תולים שזה מגיע מאותו שובח, זה הרי קרוב. מה אתה אומר? שהולכים לפי הרוב ולא לפי קרוב, כמו שאמר רבי חנינה, אמר לו זה לא ראיה. מדובר פה שהשובח הוא לא סתם שובח, זה כמה קומות. בשני קינים, זו למעלה מזו עסקינן. השובח הזה הוא גבוה. יש את הקומה למטה, יש את הקומה העליונה, יש כן למטה ויש כן למעלה. והוא הלך ואיחד באחד מהם, או למעלה או למטה, הוא איחד את הגוזלים שנמצאים שם, שמהם הוא רוצה לקחת לשמחת יום טוב. והנה, כשהוא מגיע ביום טוב בבוקר, באותו מקום שהוא איחד את הגוזלים, הוא לא מוצא גוזלים. איפה הוא מוצא כן גוזלים? על הדף מלפני השובח. עכשיו, מה אנחנו אומרים? אולי נכון שעכשיו יש לנו, יש לנו סיבה לתלות שאותם גוזלים שהיו בתוך השובח, הם כעת נמצאים על הדף בחוץ, יצאו קצת להתאוורר. מצד שני, מה אפשר לומר? מה פתאום? אלה שהיו בתוך השובח פרחו לגמרי מהקן, לא נמצאים פה באזור בכלל. ואלה הגוזלים שנמצאים כאן על הדף, זה גוזלים מהאזור, זה לא מה, מהשובח. ולא מבעיה, זה שאני אומר שהגוזלים שנמצאים על הדף זה לא אותם גוזלים שאני ייחדתי בתוך הקן. זה לא צריך לומר אם זימן בתחתונה ולא זימן בעליונה, אם ייחדתי את הגוזלים מהקן שלמטה, בקומה למטה, ולא את הגוזלים מהקומה למעלה, ומצא בתחתונה ולא מצא בעליונה. עכשיו אני מגיע ביום טוב, אני רואה שיש גוזלים לפני הקן, על מין דף כזה, לפני הקן, לא בתוך הקן, בתוך הקן אני לא מוצא גוזלים, אני מוצא גוזלים מחוץ לקן, על כזה מין דף מיוחד מחוץ לקן, בסמוך לקן, בסמוך ל ל למקום ששם איחדתי, בקומה למטה. ולא מצא בעליונה, למעלה, בקומה העליונה אין בכלל גוזלים, לא בתוך הקן וגם לא בדף שלפני הקן. יש רק למטה בחוץ. עכשיו, אני הלכתי ואיחדתי את הגוזלים בקן של למטה. ועכשיו, למעלה אין בכלל גוזלים ביום טוב. עכשיו כשאני מגיע ביום טוב, למעלה אני לא מוצא בכלל גוזלים, לא בפנים ולא בדף שלפני. עכשיו למטה, בתוך הקן אני לא מוצא גוזלים, אבל על דף אני כן מוצא גוזלים. לא, זה לא צריך לומר, דה אסירן, שאפילו שבעצם, אולי תאמר, תראה, הרי בעצם אני זימנתי את הגוזלים מהקן שלמטה ואני מוצא עכשיו גוזלים בסמוך לקן שלמטה למה שלא נאמר שזה הגוזלים מבפנים מהקן שלמטה? התשובה היא איפה כל הגוזלים שהיו למעלה? בקן שלמעלה של הם נעלמו אז יכול להיות שהגוזלים שהיו למטה יצאו מהקן שלמטה ופרחו והגוזלים שהיו למעלה גם יצאו, אבל לא פרחו, ירדו ללמטה, והם אלה שאתה עכשיו רואה אותם פה למטה, אבל אתה לא איחדת ולא הזמנת את הגוזלים מהקומה העליונה, אז אתה לא יכול לקחת מהם. זה לא צריך לומר שבאמת יהיה אסור לקחת, כי אנחנו תולים שהגוזלים שנמצאים על הדף למטה, זה אותם גוזלים שהיו למעלה, פשוט נוח לגוזל, אפילו שהוא עדיין לא יכול לעוף, הוא יכול אבל קצת לדדות ולקפוץ ככה ללמטה, לקומה למטה, לדף שלמטה. ולכן זה לא צריך לומר בכלל. שהגוזלים שנמצאים על הדף דה אסירן שהם אסורים, למה? דאמרינן, הנח, אלה שזימנתי אתמול בתוך הקן התחתון, אזלו לו לאלמה פרחו מן הקן, והנח, אלה שאתה רואה אותם עכשיו על הדף לפני הקן התחתון, השתרבו והשתרבו, הם יצאו והשתרבבו מהקן שלהם ללמע... מלמעלה ללמטה ונחות, והם עכשיו נמצאים על הדף הזה שלפני הקן התחתון. קל ונוח ומצוי שגוזלים ככה משתרבבים וקופצים מהקן העליון ככה ללמטה קצת הם פשוט יצאו מהקן וקפצו לקומה למטה אלה מלמעלה ולכן אלה מלמעלה הרי לא איחדנו ולא הזמנו לצורך שמחת יום טוב אז הם יהיו אסורים אלא אפילו אם זימן בעליונה הוא הגיע בערב יום טוב היה שתי קומות בשובח, הוא זימן את הגוזלים שבקומה העליונה ולא את הגוזלים שבקומה התחתונה. הוא בא ומצא בעליונה, הוא מצא לפניה. בדף שלפני העליונה הוא מצא גוזלים. ולא מצא בתחתונה בכלל. בשובח התחתון הוא לא מוצא בכלל גוזלים, לא בפנים וגם לא בדף שלפני השובח התחתון. הוא זימן גוזלים בשובח העליון. והוא מוצא עכשיו גוזלים בסמוך לשובח העליון, לא בפנים, אבל בסמוך הוא מוצא. זאת אומרת, כל השובח ריק, המקום היחיד שיש גוזלים זה בסמוך לשובח העליון. עכשיו, הוא זימן את הגוזלים שבתוך השובח העליון. עכשיו, תגיד לי, מאיפה הגיעו הגוזלים האלה פה החוצה? מלמטה? הרי קשה לגוזלים שלא יכולים לעוף, קשה להם מלמטה לעלות ללמעלה. אז אולי נאמר, אם אתה רואה פה גוזלים למעלה, כנראה שהם הגיעו מהשובח של למעלה, אותם שזימנת, אז שזה יהיה אולי מותר. לא. אנח נמיה סירי, גם אפילו אם הוא בא במצב עליונה ולא במצב התחתונה, אנח נמיה סירי, אלה שנמצאים לפני השובח העליון, אסורים. דאמרינן, הנח, אזלו, לעלמא, אני אומר אלה שהזמנתי מהשובח העליון, פרחו, הלכו, אבל מי אלה הגוזלים שנמצאים פה בסמוך לקן העליון? והנח זה מאלה, מהקומה למטה. איך הם הגיעו ללמעלה? פשוט מאוד. שרו חי שריך וסניקו. הם נשרחו ועלו למדף העליון, וככה הם הגיעו. זאת אומרת, גם אם זה מאוד קשה להם, יש להם אפשרות ככה לקפוץ, והם יכולים קצת לעוף ולהגיע גם לקומה העליונה, ולהיות בסמוך לשבח העליון. ואם כן, יש לנו הסבר נוסף להסביר את המשנה, בלי שתהיה הוכחה לרבי חנינה. שהולכים אחרי רוב. זאת אומרת, אתה שואל אותי, אני הזמנתי את הגוזלים, זימנתי גוזלים בקן, בתוך הקן, אני מוצא את הגוזלים מחוץ לקן, אני אומר שהם אסורים, למה שיהיו אסורים? הרי אם אני הולך אחרי קרוב, הגוזלים שהכי קרובים להיות לפני הקן, זה אלה שיהיו בתוך הקן. למה שנתלה שהגוזלים שנמצאים פה בסמוך לקן, זה... מגיעים מבחוץ, אלה שלא זימנתי. התשובה היא, מדברים כאן בשובח של שתי קומות, אני זימנתי בקומה אחת את הגוזלים, ואת הגוזלים בקומה אחרת לא זימנתי, ועכשיו כשאני מוצא גוזלים על הדף שבסמוך לשובח, אני תולה שזה גוזלים מאותה קומה שלא זימנתי. הם מצד אחד קרוב, הם קרובים, כי גם הם בתוך אותו שובח. הם קרובים לדף הזה שבס... שלפני השובח. ואם כן, אני יכול לתלות אם אני הולך אחרי מה שקרוב, שזה מהגוזלים שלא זימנתי, לכן הם אסורים. בכל שכן אם אני הולך אחרי הרוב, ודאי שרוב הגוזלים כאן באזור, הם לא אלה שזימנו אותם לצורך סעודת יום טוב. בהמשך המשנה למדנו, ואם אין שם, אלא הן, הרי אלו מותרים. אם יש כאן שובח יחיד, בכל האזור אין עוד שובחים. אלה הגוזלים שהוא זימן, אלה הגוזלים היחידים שיש כאן באזור. הוא זימן את הגוזלים בתוך הקן, והוא מוצא אותם עכשיו על דף לפני הקן, הם יהיו מותרים, כי לא יכול להיות שהם מגיעים ממקום אחר. חייב להיות שזה אותם הגוזלים שהוא זימן. שואלת הגמרא מי, באיזה מקרה אתה לא חושש שהגוזלים שנמצאים פה באו מרחוק? אי למה במפורכים, אם מדובר פה ביונים גדולות כבר, שיכולים לעוף, אז אם כן, איקה למימר, אפשר הרי לומר, אנך עזלו לעלמא. אלה שזימנת פה בתוך השובח, פרחו מפה. אלה, יש להם כנפיים חזקות, ברחו למרחוק. ואלה שאתה רואה כאן עכשיו, לפני השובח, לפני הקן, ואנה יחריני נינו, אלה מגיעים מרחוק. זאת מה... היה פה יונים שאתה זימנת, אלה ברחו. אלה שאתה רואה פה עכשיו, זה מגיעים מרחוק, זה לא אלה שזימנת בכלל. כי הם הרי יכולים לעוף הרבה. אלא מה תגיד שמדובר פה שהעיונים שאנחנו זימנו, בעיונים שאנחנו מוצאים פה עכשיו בסמוך לקן, מדובר פה בגוזלים שלא יכולים לעוף, אלא במדדים ממקום למקום, יכולים קצת ככה להתרומם. אז נשאלת השאלה, מה פירוש שאין כאן עוד שובח בכל האזור? אי דאיקה די, כן בתוך חמישים אמה. אם בתוך חמישים אמה לשובח הזה יש עוד שובח אחד, ידדו, אז גם גוזלים שלא יכולים לעוף, יכולים לדדות ולהגיע. מרחק של עד חמישים אמה, גוזלים כן יכולים ללכת. אז אולי הם הגיעו משובח שבמרחק פחות מחמישים אמה מפה, הגיעו לשובח שלך, והם עומדים עכשיו בסמוך, אז מי אמר שהגוזלים האלה, לאותם לא גוזלים שזימנת. והיא דלקה, כן, בתוך חמישים אמה פשיטא דמותרים. ואם אתה רוצה לומר, השובח הזה הוא שובח בודד בכל האזור, ואני זימנתי גוזלים שלא יכולים לעוף. לא יכול להיות שהם עפו והגיעו אחרים במקומם, כי הם לא יכולים לעוף, והגוזלים שאני עכשיו מוצא פה לפני הקן, לא יכול להיות שהם הגיעו פה מרחוק, כי הם לא יכולים לעוף. אז אם כן תשאל פשיטא, בוודאי שאם זימנתי גוזלים בתוך הקן, ואני עכשיו מוצא אותם מחוץ לקן, ואין כאן בכל האזור עוד גוזלים שיכולים להגיע, חוץ מהגוזלים שאני זימנתי, אז פשוט, שהם אלה שזימנתי, ויהיה מותר לי להשתמש משמחת יום טוב. התשובה היא, כן, אז אם, למה זה כזה פשוט? מה העניין של חמישים אמה? דאמר מראו כבר ברחמה, כל גוזל המדדה, שהוא לא יכול לעוף, רק יכול לדדות, אין מדדה יותר מחמישים אמה. אז אם כן, אם אין פה בכל ההיקף של חמישים אמה מסביב עוד שובך, ויש פה גוזל שהוא לא יכול ללכת יותר מחמישים אמה, אז בטוח שזה הגוזל הזה שאתה זימנת אותו קודם, כי לא יכול להיות שהוא יגיע ממרחק, כי אין אפשרות, אין פה שום גוזלים בכל האזור בתוך חמישים אמה. וגוזל ש, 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 שאני, מוצא, ש, שאני מצאתי עכשיו, פה ב, ב, לפני הקן, זה גוזל כזה שלא יכול ללכת יותר מחמישים אמה, ובכל האזור אין עוד גוזלים חוץ מהגוזלים שאני זימנתי, אז בוודאי שזה הגוזל שאני זימנתי, מה החידוש פה? ותרצת הגמרא לעולם, דאייקה קן כן, בתוך חמישים אמה. מדובר פה שיש כן עוד כן, יש כן עם כף עוד כן עם קוף בתוך החמישים המאה, יש פה עוד שובח באזור הזה, אבל מה? זה בקרן זווית. זאת אומרת, אני משובח אחד לא רואה את השובח ההוא, בשביל להגיע לשובח ההוא אני צריך ללכת עד הסוף ולפנות ימינה או שמאלה, זאת אומרת זה בקרן זווית, יש פה כזה מין כמו רייש, והוא נמצא בצד אחד, קן כן אחד בצד אחד וקן אחר נמצא מאחורי הקיר השני. יש, אה, כמו נאמר, יש גג של רייש והרגל של הרייש, אז בוא נגיד, יש שובח אחד בסמוך לגג של הרייש, ושובח אחד בסמוך לרגל של הרייש. אז אי אפשר לראות בשובח אחד את השובח השני, כי הקרן זווית מפריעה. ואם כן, אפילו שזה בתוך חמישים המאה, וכגון דקיימה בקרן זווית של בית אחר, ואז לא חוששים שהם הגיעו אפילו שזה בתוך חמישים המאה. כי מהו עוד מה, את אנחנו היינו יכולים לסבור ולומר, אולי הם כן יכולים להגיע גם כשזה בקרן זווית, ידדו ידדו, הם, הם מדדים ומגיעים, בתוך חמישי המים, יכולים הרי לדדות, משמעות לא. כל ה' hey, אחד הם מדדה. כל זמן שהגוזל מדדה, שהוא לא יכול לעוף הוא מדדה. אם ועד דרכה זה לקיני. אם הוא יכול, כשהוא מתרחק, הוא כל הזמן מסתכל אחורה, אני עדיין רואה את הקן. אז הוא ממשיך לדדות, מדדה, והיא לא, ברגע שהוא יודע שאם הוא יסתובב כאן, בקרן זווית, הוא יסתכל אחורה, הוא לא יראה את הקן שלו יותר, לא מדדה, הוא לא יתקדם. זאת אומרת, הגוזל, שאנחנו אומרים, אולי אותו גוזל הגיע פה לשובח שלנו, אני זימנתי בשובח שלי גוזלים לסעודת יום טוב, זימנתי אותו בתוך הקן, אני מוצא אותו עכשיו בסמוך לקן מבחוץ, ואז אני אומר, אולי, רגע, זה אותם גוזלים כנראה, לא? אומר, אומר לי מישהו, מי אמר לך, אולי זה גוזלים מהשובח בסמוך? לא, אבל הגוזלים מהשובח בסמוך לא יכולים להגיע לפה. מה, למה לא, זה בתוך חמישים אמה, מרחק שפחות מחמישים אמה, מה התשובה? הרי הגוזל שנמצא בשובח בסמוך, בשביל להגיע לפה, הוא צריך ללכת, ואז לפנות, או ימינה או שמאלה, ואחרי שהוא פונה, הוא כבר לא יראה יותר את השובח שלו. הטבע של הגוזל, שהוא לא ילך, הוא לא ימשיך להתקדם אם הוא, אם הוא לא רואה מאחורה את הקן. לכן, ברגע שהוא יצטרך לפנות בקרן זווית, הוא יודע שהוא לא יראה יותר את הקן שלו, אז הוא לא יפנה בקרן זווית. אז לא יכול להיות שהוא יגיע אליי לקן. אומר רבי חיים ברלין, מה השבח של עם ישראל עינייך כמו יונים? כמו גוזל של יונה. גם אם הוא מתרחק, הוא מתרחק מהקן. הוא הולך רחוק, אבל הוא לא ילך, הוא לא ימשיך להתרחק, אלא כל זמן שהוא עדיין רואה את המקור, הוא עדיין רואה את האפשרות שיש לו עדיין לחזור חזרה. כל זמן שהוא עדיין יכול לחזור, הוא עדיין יכול עוד להתרחק, אבל ברגע שהוא כבר לא רואה יותר את הדרך חזרה, הוא לא יתרחק יותר. הוא אמר לי אותו, אותו, אותו אחד שהיה נראה כמו נוכרי, אותו יהודי, אני עושה ברית מילה לבן שלי, כי אני רוצה שאם יום אחד הוא ירצה לחזור למקורות, לשורשים, ליהדות שלו, יהיה לו דרך לאן לחזור. הוא יראה את הקן. אז זה השבח של עם ישראל, עיניי חיונים, גם כשמתרחקים, לא רוצים להתרחק יותר מדי. תמיד שתהיה להם את האפשרות לחזור, תמיד הם עוקבים בדריכות לראות שלא לא התרחקנו יותר מדי, שעדיין יש לנו תמיד את האפשרות לחזור חזרה אחורה. תמיד יהיה לנו אפשרות לחזור לחיק אבינו שבשמיים. אנחנו עוברים למשנה הבאה, ממשיכים לעסוק בהלכות יום טוב במלאכות, שמותרות ביום טוב לצורך שמחת החג. בית שמאי אומרים, אין נוטלין את האלי. אלי זה היה מין קרש חיתוך כזה, שהיה מיועד לקטוש בו חיתים. לגרוס בו חיטים. עכשיו, לקטוש חיטים ביום טוב זה אסור. עכשיו, הוא לוקח את אותו אלי לקצב עליו בשר, הוא רוצה להכות, הש... לחתוך עליו בשר. עכשיו, לחתוך בשר מותר ביום טוב, אבל הכלי הזה, האלי, מיועד לדבר שמלאכתו לאיסור, כי אסור הרי לקטוש חיטים ביום טוב. לכן, לפי בית שמאי, אין נוטלים את האלי לקצב עליו בשר, ובית הלל מתירים לצורך שמחת יום טוב. מותר להשתמש עם הכלי שמלאכתו לאיסור לצורך שמחת יום טוב. עוד ויכוח שיש ביניהם, בין בית שמאי לבין בית הלל. בית שמאי אומרים, אדם שחט בהמה לצורך, לכבוד יום טוב מותר, מותר מלאכת שוחט ביום טוב מותרת לצורך שמחת יום טוב. עכשיו אחרי שהוא שחט את הבהמה, הוא מפשיט את האור של הבהמה, והאור של הבהמה זה דבר יקר, אפשר לעשות איתה הרבה דברים טובים, אבל בשביל שיהיה אפשר לעבד אותו, צריך לה, הוא צריך לעבור עיבוד, כי האור, כשמפשיטים אותו מהבהמה, אם אתה לא תעבד אותו, הוא יתקלקל. אז מה הוא עושים כדי להתחיל את העיבוד כבר ביום טוב, כדי שהוא לא יתקלקל לך עד מוצאי יום טוב? הוא רוצה לשים את האור במקום שאנשים דורכים שם, אנשים הולכים שם, אז אנשים ידרך, ידרכו על האור וזה לבד יתחיל את העיבוד של האור כדי שהוא לא יתקלקל. אז את זה אסור לעשות לפי בית שמאי. אין נותנים את האור לפני הדורסן, לפני מקום שאנשים דורסים והולכים שם, כדי שהם יתחילו את העיבוד של האור. וכן, לא יגביינו אפילו. אסור לו לא להגביע את האור אחרי שהוא יפשיט את האור אחרי השחיטה, אלא אם כן יש, יש עימו כזית בשר. אם יש על האור כזית בשר, הכזית בשר זה מיועד לאכילה, וזה לא מוקצה. אז אגב זה יכול כבר לטלטל גם את האור. ובית הלל מתירים לטלטל את האור גם אם אין עליו כזית בשר. הם מתירים לתת את האור לפני מקום שאנשים דורסים בו, כדי שאם לא יתירו לשים את האור במקום שאנשים דורכים, אז הבן evet. אדם מלכתחילה לא יבוא לשחוט את הבהמה. הוא יגיד לעצמו, אם אני שוחט את הבהמה ביום טוב, הרי אני מפסיד את כל האור. האור יתקלקל, אני לא יכול לאבד את זה. אני לא יכול אפילו לשטוח את זה ברחוב שאנשים ידרכו על זה. חבל על האור הזה, אני כבר אשחט את הבהמה אחרי יום טוב. ואז לא יהיה לו בשר ליום טוב. לכן התירו סופו בשביל תחילתו, כדי שבהתחלה הבן אדם יהיה לו חשק לשחוט בהימות לכבוד שמחת יום טוב, התירו לו את סופו לשים את האור במקום שאנשים דורכים למרות שבעצם הוא גורם פה שהאור יהיה לו עיבוד. מביאה הגמרא תנא, אמרנו ויכוח, מותר לקחת קרש חיתוך שמיועד לגריסת חיתים בשביל לחתוך עליו בשר, לקצוב עליו בשר, כי גריסת חיתים אסורה ביום טוב, אז אם כן הכלי הזה שמיועד לגריסת חיתים הוא מוקצה אז בית שמאי סוברים שאסור להשתמש בו, אפילו לקצוב עליו בשר, שזה דבר המותר ביום טוב, ובית הלל מתירים. טענה, ושבים בית הלל מודים לבית שמאי לאסור, שאם כבר קיצב עליו בשר, אז הוא כבר סיים את השמחת יום טוב, את מה שהוא עושה לצורך שמחת יום טוב, שאסור יותר לטלטלו. זהו, זה מוקצה. אמר אביי, המחלוקת בין בית שמאי לבין בית הלל, זה באלי, כמו שלמדנו במשנה. שבית שמאי סוברים שמכיוון שבק... שהאלי הוא מוקצה אסור להשתמש בו אפילו לצורך לקצוב עליו בשר שזה דבר של היתר ובית הלל סוברים שלצורך הדבר מותר אפשר לטלטל את אותו אלי אבל ביתה ברק גרמי במין קרש חיתוך שמיועד לשבור עליו עצמות לקצוב עליו בשר עם עצמות דברי הכל מותר כי זה כלי שמלאכתו להיתר כי ביום טוב מותר הרי לקצוב בשר מותר לצורך אוכל נפש להכין בשר שאולת הגמרא פשיטא שזה מותר. כל מה שכתוב לפי בית שמאי שאסור זה אלי, זה מה שתנן שאסור. עונה הגמרא יש חידוש שלא רק שזה שאלי אסור, זה המשנה אומרת שרק אלי אסור, אבל עדיין הייתי חושב שאולי גם תברא גרמי יהיה אסור. כי מהו דתימה? הוא הדין אפילו תברא גרמי נמי יהיה, לפי בית שמאי יהיה אסור לטאטא אותו לקצב עליו בשר. למה? כי יכול להיות שבסופו של דבר אחרי שהוא ייקח את אותו משטח את אותו קרש שעליו שובר, שוברים את העצמות והבשר בסוף הוא יחזור בו יגיד שמע אני לא רוצה לחתוך את הבשר הזה אני רוצה שהוא סתם טרח לחינם להביא את אותו קרש אז אולי נאמר שבית שמאי יאסרו גם להשתמש עם אותו תברי גרמי והאידי קטני אלי האם הוויכוח של בית שמאי ובית הלל הוא לא רק לעניין אלי אלא גם לעניין תברי גרמי לעניין אותו קרש שעליו שוברים עצמות אז למה הוויכוח במשנה זה רק לעניין אלי להודיעך כוחן דבית הלל שמקילים, אפילו דבר שמלאכתו לאיסור, נמי יישארו, שאפילו לקחת אלי, שזה מיועד לגריסת חיטים, שזה כלי שמלאכתו לאיסור, בכל זאת הם מתירים לקחת את זה לצורך קציבת בשר ועצמות. גם משמעון הבעיה, שבתאו רגע עמי, בית שמאי גם מודים שמותר לקחת את זה בשביל לחתוך עליו ולקצוב עליו את הבשר והעצמות. איקא דאמרי, לפי לשון שני, אביה עצמו מבאר מה החידוש. אמר אביה אלוני לא צריכה זה שאני אומר שמותר לקחת את אותו קרש חיתוך שעליו שוברים עצמות, לא הייתי צריך לומר את החידוש הזה, אלא אפילו תברא גרמי חדתי גם אם מדובר פה שעכשיו הוא קנה את, ה, את הקרש חיתוך הזה שאמורים לשבור עליו עצמות, לחתוך עליו עצמות. מהו דתימה? אני הייתי חושב שבית שמאי יאסרו לחתוך על אותו תברא גרמי. לקצוב עליו, לטלטל אותו בשביל לקצוב עליו בשר, למה שיאסרו? אולי בסוף, אחרי שהוא יטלטל את אותו תברא גרמי, הוא יחזור בו. אני לא רוצה לקצב עליו בשר, למה? ממליך ולא תבר עלי. בסוף הוא יראה את, ה... את העץ הזה, את הקרש חיתוך הזה, שהוא מייעד אותו לשבור עליו עצמות, לקצב עליו עצמות, פתאום יחשוב, רגע, זה לא כזה חזק. אולי הוא ייהרס אם אני אקצב עליו עצמות, והוא ייעד את זה, את אותו קרש, לדברים אחרים, ונמצא שהוא טלטל את זה סתם לחינם. דיל ממים לך ולא תבר עלי, בסוף הוא יחזור בו ולא ישבור על זה עצמות. כמה שמלן, לכן החידוש הוא שבית שמאי מתירים גם אם זה תברא מי חדש, ומתירים לטלטל את זה. שואלת הגמרא, רגע, מה, בית שמאי לא חוששים אולי הבן אדם יחזור בו? ייקח את התברא מי, ירצה לקצוב על זה בשר, בעצמות, בסוף הוא יחשוב לעצמו, בשביל מה? זה הרי יכול להישבר, יחזור בו. אז מה אתה אומר לו? לא. בית שמאי לא חוששים שהוא יחזור בו. וכי בית שמאי לא חי שאלה ימלוכי, וכי בית שמאי לא חוששים אולי הבן אדם יחזור בו, והוא נמצא שהוא טרח שלא לצורך. ועתניא בית שמאי אומרים, אין מוליכין טבח וסכין אצל באימה. אדם שרוצה לשחוט ביום טוב, שלא יטלטל סכין למרחוק. כאן כתוב גם שלא, שלא יביא את הטבח מרחוק, שלא יביא את השוחט מרחוק. אז מפרשים מסבירים, שוחט אין שום בעיה שהוא ילך כמה שהוא רוצה. כל זמן שהוא הולך את הדרך שהתירו לו ללכת ביום טוב, זה בתוך העיר מותר ללכת בלי הגבלה, ומחוץ לעיר מותר ללכת עד אלפיים אמה. אז אם השוחט רוצה ללכת, יכול ללכת כמה שהוא רוצה, אף אחד לא מונע ממנו ללכת. אלא כאן אנחנו מדברים שיש איסור לטלטל סכין, שזה טלטול שלא לצורך. זה אסור לטלטל סכין אצל בהמה, אם הם רחוקים אחד מהשני, כי יכול להיות שבסופו של דבר הבן אדם יחזור בו, אמרו בשבילו, אני לא רוצה לשחוט בסוף. נמצא שהוא טלטל את הסכין לחינם, לכן זה אסור. וכן, לא יטלטל את הבהמה אצל טבח וסכין. שלא יטלטל את הבהמה במרחק גדול, כי יכול להיות שבסוף הוא יחזור בו, ולא ישחט את הבהמה. נמצא שהוא סתם טרח לטלטל בהמה ביום טוב, מרחק כל כך רחוק. זה בית שמאי. כי הם חוששים שבן אדם ימלך ויחזור בו, אז אתה רואה שבית שמאי כן חוששים לאמלוכי. ותילל אומרים, מולכין זה אצל זה. עוד ויכוח דומה בין בית שמאי לבין בית הלל בית שמאי מחמירים ואומרים אין מוליכין תבלין שצריך לכתוש אותו ומדוך שזה בוכנה שקודשים איתו זה כמו מין כמו פטיש רק זה בצורה אחרת שאיתו קודשים אצל מדוכה שזה המכתשת שבתוכה קודשים למה לא? כי יכול להיות שאולי בסופו של דבר הוא יחזור בו והוא לא ירצה לטחון את אותו תבלין והוא סתם טלטל את זה שלא לצורך וכן, לא יטלטל מדוחה את המכתשת, את הכלי כמו צלחת כזאת שלתוכה קודשים אצל תבין ומדוך. למה? כי אולי בסופו של דבר יתברר שהוא טרח שלא לצורך, כי הוא יחזור בו ויחליט שהוא לא רוצה בסוף לדוך ולקטוש את התבלין. ותילל אומרים מוליכין זה אצל זה, כי לא חוששים שהוא יחזור בו, הוא כן בסופו של דבר ישחט את הבהמה לכבוד יום טוב, הוא כן בסופו של דבר... ידוך ויקטוש את התבלין. אז רואים שבית הלל לא חוששים שהבן אדם יחזור בו, ובית שמא דווקא כן חוששים שהבן אדם יחזור בו. אז אם כן, למה לפי בית שמאי אנחנו אומרים שתב גרמי חדש, מותר לטלטל אותו, ולא חוששים שהבן אדם יחזור בו, ויגיד בסופו של דבר אני מעדיף אולי לא להשתמש עם אותו תב גרמי חדש, אני איעד את זה למשהו אחר. למה לא חוששים שהוא יחזור בו? הרי אתה רואה שבית שמאי כן חוששים שהוא יחזור בו? עונה הגמרא, יש הבדל מאוד גדול. תברא גרמי, לקחת עצמות, לקחת בשר ולקצוב על גבי התברא גרמי, אנחנו לא חוששים שהבן אדם יחזור בו. למה? אך יאשת וכי אתה יכול להשוות את מה שאמרנו לעניין לקחת סכין או לקחת בהמה, לטלטל אותם בשביל שהשוחט ישחט, או לקחת תבלין בשביל לכתוש. אל הדין הזה של לקחת בשר שהוא כבר שחוט ול... ולחלק אותו? ביש למה הבהמה שמיועדת לשחיטה, אסור לקחת אותה אל השוחט או אסור לטלטל את הסכין אליה? כי את אלי מלוכי, כי בן אדם באמת יכול להיות שהוא יחזור בו, יתחרט. דאמר נשבק אי בהמה כחושה, אני אעזוב את הבהמה הכחושה הזאת, אני לא אשחט אותה בשביל יום טוב. אם למאיטינא בהמה אחריתא דשמינה מינא, אני אביא במקום זה בהמה אחרת שהיא יותר שמנה ומפותמת, לכבוד יום טוב. הוא יחזור בו. וכן, קדירה, שהוא לוקח תבלין בשביל קדירה, בשביל תבשיל. נמי עתילי אימלוכי, יכול להיות שהוא יחזור בו, הוא אמר, בשביל מה, אני עכשיו הולך לכתוש תבלינים, בלגן, בשביל להמתיק את הכדירה ואמר, נשבוקאי קדירה דה בעיית תבלינים. עזוב, אני לא אבשל תבשיל שצריך לשים בו בכלל תבלינים. ומאי תינא אחריתא דה לא בעיית תבלינים, אני אקח תבשיל אחר, שלא צריך לטבל אותו בתבלינים. אז שמי מביא פה דוגמה. מיני ירקות, כרוב, לפת. בתפארת ישראל על המסכת שבת הוא אומר ביצת תרנגולת, לא צריך לך תבלין. אז אם כן, אולי בסופו של דבר הוא יחזור בו ולא י... ויחליט שהוא לא צריך לכתוש את התבלין. נמצא שהוא טלטל את התבלין, הוא טלטל את המדוכה, את המכתשת שלא לצורך. אבל האחה, אדם יש לו כבר בשר. הוא רוצה לקצוב בשר על התברא גרמי. מה איכא למימר? מימלך ולא תבר? מה יש לך לומר מוער? יחזור בו ויגיד בסוף אני מעדיף לא לחתוך לחלקים חלקים את הבשר? כיוון דשחטה, הבהמה כבר נשחטה, יש לו כבר בשר של בהמה שחוטה. הוא חייב לאכול את הבשר הזה, אז לטבירה קיימא, היא עומדת לשבירה, לא, יח... לא חוששים שהוא יחזור בו מלחלק את, את הבשר לחלקים. כשיש לו בהמה שהיא עדיין לא נשחטה, יכול להיות שהוא יחזור בו ולא ישחט אותה, אבל כשהבהמה כבר שחוטה, אין כל כך סברה לומר שהוא יחזור בו ולא יחלק אותה לחלקים על התברא גרמי. במשנה למדנו, בית שמאי אומרים, אין נותנים את האור לפני הדורסן. אני לא יכול, אחרי ששחטו את הבהמה והפשיטו ממנה את האור, לשים את האור, לשטוח את זה על הרצפה, מקום שהרבה אנשים עוברים שם כדי שידרכו על האור והתחילו את העיבוד של האור. בבית הלל מתירים. ושבין בית שמאי מודים לבית הלל נכון אנחנו סוברים שאסור לשטוח את האור על הדרך שאנשים עוברים שם כדי להתחיל את העיבוד אבל יש לנו דרך אחרת לגרום שהבן אדם לא יפסיד את כל האור אלא זה יתחיל את העיבוד שלו בדרך של היתר איך? הרי אסור לאבד אור ביום טוב אסור לי לעשות, לקחת אור ישר מה, מהשחיטה ישר מהבהמה שנשחטה ולעבד אותו, לעשות, להכניס אותו למ, למלח או לסיד וכדומה, לעשות ממנו שהוא יהיה ראוי למלאכה. אבל, לפי בית הלל מותר לי לשטוח אותו במקום שאנשים עוברים שם, שידריכו על זה ויתחילו את העיבוד שהוא יהיה ראוי למלאכה. בית שמאי סוברים שזה אסור, אבל יש מקרה שגם בית שמאי מודים שאפשר לעשות איזשהו סוג של עיבוד עם האור הזה. איך? שמולחין עליו בשר אצלי. הוא יכול לקחת בשר, למלוח אותו במלח, את הבשר הזה, עם קצת מלח. כמה ששמים על בשר כדי לצלות את הבשר. עכשיו רש"י נוקט, ככה לומדים בדעתו של רש"י, שנכון, הרי אנחנו יודעים שכשבן אדם בא להכין בשר לאכילה, הוא צריך לדאוג של... להוציא את כל הדם מהבשר, כראי יש איסור לאכול דם. אז אם הוא בא לבשל את הבשר, הוא חייב למלוח טוב טוב את הבשר, כדי לה... שהמלח יוציא החוצה את כל הדם. אבל אם הוא הולך לצלות את הבשר על, על גבי האש, גחלים, הוא לא צריך למלוח כל כך את הבשר, רק לפי דעת רש"י הוא צריך למלוח קצת. אז אם הוא מולח קצת לצ... לצלי, לפי תוספות, אם אתה בא ועושה ו... וצולה את הבשר, אתה לא צריך למלוח בכלל, כי האש סופח, סופג, סופח את כל הדם. אבל שמים מלח קצת בשביל לתת טעם. המלח ששמים בשביל צורך צלי, מותר למלוח את הבשר, למרות שקצת מהמלח גם נשפך על האור שלמטה. אתה מולח את הבשר, ואתה שם את הבשר מעל האור ואז אתה שם את המלח, ואז נשפך קצת מהמלח גם על האור ואז זה קצת מתחיל את העיבוד של האור זה מותר. אמר רביי, לא שאני שמותר למלוח בשר על גבי האור הזה, אלא כשאני מולח את הבשר לצלי, כשאני שם קצת מלח, כמו ששמים בבשר שמתכוונים להשתמש בו לצליה, אבל כשהוא מולח את הבשר הרבה, כמו שמולחים בשר לקדירה, לתוך תבשיל, מבושל, שם צריך לפני ששמים שם בשר למלוח אותו טוב, להוציא ממנה את כל הדם. אז לא יתירו, כי הוא צריך לשים הרבה מלח, הוא שפך כל כך הרבה מלח על הבשר, ומהבשר יישפך על גבי האור, זה נראה שהוא ממש הולך לאבד את האור, לכן אסור לו למלוח את הבשר מעל גבי האור, הוא יצטרך למלוח את הבשר במקום אחר. שואלת הגמרא פשיטא שאסור למלוח, לתבשיל, כי הרי לצליטנן כתוב רק שמותר למלוח לצורך קצת מליחה, כמו שמולחים בשר לצורך צליה. הגמרא אקא משמלן במה שהוא אומר אבאי שאם הוא מולח לצורך גדירה זה אסור ואפילו אם הוא מולח את הבשר שהבשר הזה הוא מייעד אותו לצלות אותו לצלי אבל הוא החליט למלוח אותו לפני כן מאוד מאוד הרבה מלח כי אין קדירה גם זה יהיה אסור זאת אומרת כתוב כאן שאם אני מולח את הבשר לצורך צלי, זה מותר למלוח את זה מעל גבי האור, למרות שקצת מה, מהמלח מתפזר על האור ומתחיל את העיבוד שלו. אבל כל זה דווקא אם אני מולח את הבשר לצלי. אם אני מולח אותו לתבשיל אסור, כי זה מידי הרבה מלח. לדכאורה פשיטה, הרי כתוב בברית המפורש, שרק אם הוא מולח לצלי זה מותר התשובה. גם כשהוא מולח את הבשר לצורך צלי, שימלח בכמות מלח, כמו שהם הולכים בדרך כלל לצורך צלי. אבל שלא ימלח בשר שהוא מייעד לצורך צלי, עם הרבה מ כדי לאבד את האור, ש שהמלח יישפך מהבשר אל האור שלמטה. כי אם הוא מולח במידה הרבה מלח, זה נראה כמו מאבד וזה אסור. מבירה הגמרא, כמו שדיברנו לעניין אור של בהמה, שבשביל שהוא לא ייפסד, שחטתי בהמה ביום טוב, אם אני לא... עכשיו האור, אני רוצה להשתמש בו למלאכה, לעשות ממנו קלף, לעשות ממנו כל מיני מוט... כלים של אור. בשביל זה אני צריך לעבד אותו לפני כן. איך מאבדים אותו או שדורכים עליו או ששמים עליו מלח. עכשיו יש עוד חלק בבהימה שאסור לאכול אותו, אור אין איסור לאכול אבל פשוט אי אפשר לאכול, אבל יש חלק בבהימה אסור מהתורה לאכול, מה זה? חלב, אבל זה מותר בהנאה, אני יכול לעשות מזה נרות וכדומה, מותר לי ליהנות מחלב, אסור לי לאכול חלב. יש סוגי שומנים בבהימה שאסורים באכילה, מותרים בהנאה. עכשיו אם אני אשאיר את החלב הזה עד מוצאי יום טוב זה יכול להתקלקל. אז מה אני עושה כדי לשמר את החלב? אני שם על זה מלח. עכשיו אומרת הברייתא תנו רבנן, אין מולכים ביום טוב את החלבים שאחרי השחיטה, ואין נהפכין בהם, אסור להפוך אותם כדי שהאוויר ייכנס והם לא יתקלקלו. משום רבי יהושע אמרו שמותר כן, שוטחן ברוח על גבי יתדות כדי שייכנס אוויר בין היתדות, בין העמודים, אתה כאילו מעמיד עמודים ומעל זה שם את החלב, לפי רבי יהושע זה מותר, ואז נכנס אוויר מכל הצדדים, ואז החלב לא מתקלקל. עכשיו מביאה הגמרא האם הלכה כרבי יהושע או לא, אז יש על זה שני לשונות. אמר רב מתנא הלכה כרבי יהושע שמותר כן לאברר את החלב. איקא דמרי לפי לשון אחר אמר רב מתנא אין הלכה כרבי יהושע שאסור לאברר את החלב הזה. ביש למה למדה אמר הלכה כרבי יהושע זה חידוש כי החכמים חולקים על, היחיד על רבי יהושע ומכלות הלכה כמותו. שר דתא חמינא הוא יחיד רבי יהושע והרבים חולקים עליו הלכה צריכה להיות כמו רבים כמה שמאלן שהלכה כרבי יהושע הלכה כיחיד. אלא למאן דאמר, לפי הלשון השני, אין הלכה כרבי יהושע, פשיטא. מה החידוש? הרי רבי יהושע הוא יחיד, והחכמים הם הרבים. יחיד ורבים, הלכה כרבים. מה צריך להגיד שההלכה לא כרבי יהושע? התשובה, מהו, עוד אתיימה? אנחנו היינו סבורים לומר, שבמקרה הזה של ההיתר לאוורר את החלב, נפסוק כמו רבי יהושע. למה? מסתבר טעם מי דרבי יהושע. מסתבר הטעם שלו להתיר, לאוורר את החלב. דהי לא שערית לי, אם אתה לא תתיר לו לפחות לאברר את החלב שהחלב לא יתקלקל, הוא ולא שחיט, אז כשהוא יחשוב לעצמו לשחוט את הבהמה, או שעדיף לשחוט. לא לשחוט. הוא יגיד לעצמו, עזוב, אני לא שוחט את הבהמה הזאת, אני מפסיד את כל החלב. אני לא יכול לאברר את החלב, כל החלב יתקלקל. אז אולי בשביל זה הסברה של רבי יהושע, שהוא אמר, תן לו לאברר את החלב, אולי מסתברת יותר, ונפסוק כמו רבי יהושע למרות שהוא יחיד. גם משמע לן רמתנא לפי לשון השני שאסור לאוורר את החלב הזה שואלת הגמרא למה באמת אסור ומה ישנה מאור לפני הדורסן שבית הילד התירו לקחת אור, את האור של הבהמה אחרי שהפשיטו את האור לשים את זה במקום שאנשים דורסים שם כדי שידרכו על האור ויתחילו את העיבוד שלו כדי שהוא לא יתקלקל כי אם לא היינו מתירים לו לקחת את האור ולשטוח אותו ברחוב בדרך שאנשים עוברים כדי שהם יתחילו את העיבוד של האור הזה תוך כדי שהם הולכים, הוא יימנע ולא ישחוט את הבהמה מלכתחילה, כי הוא לוקח בחשבון שהוא מפסיד את כל הבהמה, הוא מפסיד את כל האור של הבהמה. אז לכן בית הלל התירו לשטוח את האור ברחוב מקום שאנשים דורכים שם, אז למה שבית הלל לא יתירו גם לאוורר את החלב כדי ש... הבן אדם כשהוא יבוא לשחוט את הבהמה הוא לא יחשוב לעצמו אם אני שוחט את הבהמה אני מפסיד את כל החלב ואז הוא יימנע ולא ישחוט אנחנו רואים שבית הלל לוקחים בחשבון את, הת... את הסברה הזאת והם מתירים לשטוח את האור במקום שאנשים דורכים שם למרות שהם יאבדו קצת את האור כדי שהבן אדם יהיה לו סיבה טובה למה לשחוט את הבהמה כי הוא יודע שהוא לא יפסיד את האור כי הוא יעשו את זה הכי הרבה לפני ה... אנשים שידרסו על זה. אז אותו דבר גם לגבי החלב, למה שלא תתיר לו לאוורר את החלב כדי שכשבאדם יבוא לשחוט את הבהמה, הוא ייקח בחשבון שכדאי לו לשחוט את הבהמה, כי הוא לא מפסיד את החלב, כי יתירו לו לאוורר את החלב. למה לעניין החלב אנחנו לא מתירים לו באמת לאוורר אותו? תרצת הגמרא יש הבדל בין אור לבין חלב. הטאם, כשאדה נותנת בן לטלטל את האור של הבהמה ולהניח אותו, לפרוס אותו בדרך שאנשים ידרכו על זה, לא מורך המילתא זה לא מוכח שאתה מתכוון לטלטל את זה בשביל לעבד את האור ביום טוב. אנשים חושבי יחשבו שהסיבה שהתירו לטלטל את האור משום דרך הזה היא למזגה עליה. זה ראוי לשבת על האור הזה. גם ישר כשמפשיטים את האור מהבהמה זה ראוי לפרוס את זה על הרצפה ולשבת על האור הזה. אז לכן, בן אדם כשהוא יראה שמטלטלים אור, שחכמים התירו לטלטל אור ביום טוב, הוא יסבור. מה? הסיבה היא כי זה דבר שהוא לא מוקצה, כי הוא ראוי ל... לשבת על זה, לעשות עם זה דבר של היתר. אבל אחר, חלב, אם חכמים יתירו לטלטל את החלב, עת אלה מימר, אנשים יבואו לומר, מה איתם השארו לרבנן? למה חכמים יתירו לאוורר את החלב? כי אחד היא לא לסרח, כדי שזה לא יתקלקל. אז רואים מפה, מה, מה, מה עוד יש, יש עוד סיבה שמאדם לוקח, מטלטל את החלב? למה הוא צריך להעביר את זה למקום אחר? למה הוא מגביה את החלב? בשביל לשבת על זה? ודאי שלא. מי הולך לשבת על השומן הזה? אלא מה? זה בשביל שהוא לא יתקלקל. אז אם מתירים לי לעשות פעולה כדי שזה לא יתקלקל, מה לילם השטחינו? מה לילם הם לכינו? למה לי ללכת ולאוורר את זה? שייכנס בו האוויר, אני אשים על זה מלח. זה הרבה יותר שומר על, ה על החלב שלא יתקלקל. ואז הבעיה שבן אדם ימלח את החלב, הוא עובר על מלאכת מאבד, כי הוא מאבד את החלב. אמר רבי יהודה מה בשם שמואל מולח אדם, מותר לאדם למלוח עם בשר, בשר עם מלח אפילו שהוא מולח כמה חתיכות בשר בבת אחת והוא לא זקוק לאכול כל כך הרבה בשר אף על פי שלא צריך אלא לחתיכה אחת אז מה תגיד? אז למה אתה מולח כל כך הרבה חתיכות בשר? זה הרי מעבד, אסור מה התשובה? כי הוא לא צריך לטרוח במיוחד למלוח את כל הבשר. אם הוא מולח בשר אחד, זה לא טרחה כל כך גדולה בשביל לא פשוט להעביר כבר את היד ולמלוח את כל החתיכות בשר. זה לא טרחה כל כך גדולה למלוח את כולם. רבד אהבה, החמיר, והוא עשה תחבולה מהרים. הוא אמר מותר למלוח רק חתיכה אחת כל פעם. רק מה? הוא מלח גרמא גרמא. הוא היה מולח חתיכת בשר. הוא אמר לעצמו רגע, לא בטוח שזו החתיכת בשר הכי טובה שיש פה, זה נראה לי חתיכת בשר עוד יותר טובה טובה, אני אמלח אותה. לא, גם זה לא כל כך טוב. בקיצור, ככה לקח חתיכה אחרי חתיכה של בשר, עד שבסוף מלח את כל החתיכות, וככה הוא שומר עליהם שהם לא יתקלקלו. המשנה הבאה ממשיכה לעסוק באותם המלאכות שהתירו או לא התירו לעשות לצורך שמחת יום טוב. היום יראה לנו מאוד מאוד תמוה להתיר לבן אדם לפתוח את שלו ביום טוב. ובוודאי שזה אסור, כי כשבן אדם פותח חנות בשביל להתפרנס, בוודאי שזה אסור ביום טוב. אבל אם בן אדם פותח את החנות בשביל לחלק מוצרים לכל מי שרוצה בחינם, ואנשים זקוקים למצרכים ביום טוב, יותר מובן שנתיר בן אדם לפתוח את החנות רק לתת לאנשים פשוט לקחת מכל הבעל היד וללכת הביתה לקחת בשביל שמחת יום טוב. המשנה מתירה לפתוח את החנות ביום טוב בשביל לחלק לאנשים מוצרים בחינם אבל מה שכן, אלה שלקחו את המוצרים אחרי יום טוב הם מעצמם משלמים, לא כי המוכר חייב אותם, הם מעצמם משלמים זה היה במציאות של אנשים שגרים ביחד באיזשהו יישוב קטן שכולם מכירים את כולם וכולם אכפת להם מכולם אז אנשים לוקחים מוצרים והם יודעים גם לשלם בלי שיבקשו מהם משלמים בתורת מתנה. אז יש מקרים מסוימים שזה יהיה מותר. עכשיו, מבחינה טכנית, החנויות של פעם לא היו עשויות כמו היום, שיש לך חנויות. האמת היא שגם היום יש את הסגנון הזה של החנות, זה היה כמו מה שנקרא היום קיוסק. זה היה החנויות של פעם. עכשיו, זה היה מבנה נייד. זה לא היה קבוע ברצפה, זה לא היה בניין ממש. זה היה מבנה נייד, היה אפשר להגביה אותו מהקרקע. לכן יש לזה הגדרה של כלי לחנות. עכשיו, איך היו פותחים את החנות? המוכר היה נכנס מאיזושהי כניסה צדדית, ואז אנשים לא היו נכנסים לתוך החנות, אלא היה פותח מין חלון כזה, והיה, החלון עצמו, הדלת של החלון, היה הופך להיות מין כזה מדף, מין כזה שולחן, ועליו היה שם את כל הסחורה, ואנשים היו קונים. עכשיו, יש ויכוח, בית שמאי ובית הלל, האם מותר לקבוע כזה מדף ביום טוב. בית שמאי אומרים, מה פתאום? אין מסלקים את התריסים ביום טוב. אני לא יכול לקחת את אותו דלת של החנות, את אותו חלון, לפתוח אותו ולקבוע אותו ככה בצורה, בצורה של מדף, ביום טוב. אפילו שמהתורה זה לא נקרא בונה, כי כל הקיוסק כולו זה סך הכל בניין נייד, והוא נקרא כלי, אבל ואין בניין בכלים ביום טוב מהתורה. בכל זאת רבנן אסרו את זה. בבית הלל מתירים אף להחזיר. בבית הלל אומרים לא רק שמותר לך לקבוע את השולחן הזה אם אתה שם שם מוצרים בשביל שאנשים יוכלו לקחת משם לצורך יום טוב, אלא אתה יכול אחרי זה לסגור את החלון גם. מבארת הגמרא מהי תריסין, איזה תריסין אסור לסלק או מותר לסלק ביום טוב. אמרו לה כמו שביארנו, תריסי חנויות. זה אותם המדפים ששמים בחנות כדי לשים על זה תבלינים ומוצרים. למה באמת לפי בית הלל התירו אפילו לסגור חזרה את אותו חלון וככה לסגור את החנות? ואמר אולה, זה אחד משלושה דברים שהתירו סופן, התירו לעשות את הדבר שבסוף, למרות שהסיום שה הזה הוא לא לצורך יום טוב, כשאתה סוגר את החנות אין מזה איזושהי תועלת לצורך יום טוב, התירו לסגור את החנות משום תחילתן כדי שמלכתחילה בעלי החנויות יפתחו את החנות, אם אתה לא תתיר לו לסגור את החנות בסוף הוא גם לא יפתח מלכתחילה ואז אנשים שחסר להם מוצרים ביום טוב לא יהיה להם דרך להשיג את זה. איזה, איזה שלושה דברים התירו סופן משום תחילתם ואילו הם. דבר ראשון התירו לתת אור לפני הדורסן כמו שהיינו במשנה הקודמת שהתירו לאחד ששחט באימה יש לו עכשיו אור התירו לו לפרוס את האור בדרך שהרבים עוברים שם ודורסים שם כדי שאנשים ידרכו על האור ויתחילו את העיבוד שלו כדי שהוא לא יתקלקל. למה התירו את זה? כי אם לא תתיר לבן אדם לשים את האור לפני האנשים שידרכו על זה, הוא לכתחילה לא ישחט את הבהמה. אז התירו סופו לפרוס את האור בדרך הרבים משום תחילתו, כדי שהוא לכתחילה ישחט את הבהמה. זה דבר ראשון. דבר שני, זה מה שעכשיו למדנו, תריסי חנויות. בית הלל לא רק שמתירים לפתוח את אותם תריסי חנויות ולקבוע אותם בחלון, אלא התירו גם לסגור. כי אם לא תתיר לו לסגור, הוא מלכתחילה לא יפתח. אז התחילו, התירו סופן כדי משום תחילתם. דבר שלישי זה בכלל מסכת שבת וחזרת רטייה במקדש במסכת שבת כתוב שאסור לבן אדם לשים תחבושת בשבת או להוריד את תחבושת בשבת למה? חוששים שהוא ימרח משכה על התחבושת והוא יעבור משום מלאכת ממרח מלאכת ממרח זה, משו זה של מלאכת ממחק בכל אופן זה ייסור מהתורה עכשיו כהן אם יש לו תחבושת ביד הוא לא יכול לעשות עבודה בבית המקדש, כי הוא צריך להחזיק עם היד שלו את הקורבן, את הכלי שרת. ואם הוא, יש לו תחבושת, יש חציצה בין היד שלו לבין הקודש. אז אחר הוא צריך להוריד את התחבושת. החכמים התירו לו לא רק להוריד את התחבושת, אלא גם להחזיר את התחבושת אחר כך. למה? כי אם לא תתיר לו... להחזיר את התחבושת ומלכתחילה לא יוריד אותה והוא יימנע מהעבודה בבית המקדש לכן התירו להחזיר את התחבושת כדי שמלכתחילה הוא יוריד את התחבושת והוא יעשה את העבודה בבית המקדש אותו כהן. ורחבה אמר בשם רבי יהודה יש מקרה נוסף שהתירו סופו משום תחילתו בחג אחד משלושה הרגלים יש אה, כלל שחכמים קבעו ש... עמי הארצות, אלה שבדרך כלל לא זהירים בדיני טהרה, הרי בזמן שבית מקדש קיים, בן אדם שהיה בכ... ב... בלויה, או שהוא נגע במת, נגע בשרץ, מצורע, כל מיני סוגי טומאות, אז אה, הוא טמא. עכשיו, יש אלה שהיו חברים, היו נקראים חברים, שהיו נזהרים בטומאה וטהרה יותר, והיו עמי הארצות שלא היו נזהרים בטומאה וטהרה, היו לוחצים יד לאנשים גם אם הם טמאים, והם היו נטמאים בעצמם. לכן כל דבר שם הארץ נוגע בו נטמע, כי הוא בחזקת שהוא טמא, שהוא לא נזהר מטומא וטהרה. בכל אחד משלושה הרגלים, אם זה פסח, שבועות, סוכות, חייב אדם לתאר את עצמו ברגל, ולכן גם כל העמי הארצות הם בחזקת שהם טהורים. הם נוגעים למשל, הם באים לקנות דברים בירושלים, הם נוגעים בחביות, נוגעים ביין, הם לא מטמאים אותו. עכשיו, אדם שפותח חבית יין ברגל בחג והוא נותן לכולם לקנות. חכמים קבעו משום שמחת יום טוב ולא כדי לא לבאש את עמי הארץ וכולי קבעו שהם נחשבים כטהורים ברגל סומכים ש... עליהם שהם טהורים אם הם אומרים שהם טהורים סומכים עליהם ואם הם נוגעים בחביות עם יין בשביל לקנות אנחנו תולים שהחביות האלה נשארים טהורים אבל מיד כשמסתיים החג אין להם יותר חזקת טהרה לעמי הארץ, כי אנחנו לא סומכים עליו, עליהם שהם נזהרים בטומאה וטהרה, ואם הם ייגעו בחביות יין, הם מטמאים את החביות האלה. עכשיו, אומר רחבה בשם רבי יהודה, שהתירו, אף הפותח חביתו, אדם פותח חבית יין לבכור לעולי רגלים. עכשיו, ברגל, בחג עצמו, גם אם עמי הארץ ייגעו בחבית, הם לא מטמאים אותו. אבל ברגע שמסתיים החג, אם עכשיו העם הארץ ייגע בחבית, הוא מטמא אותה. בחזקת הוא טמא. שהוא טמא, הוא לא מספיק נזהר בטומאה וטהרה. עכשיו, אני הייתי אומר שהחבית יין שפתחנו אותה בחג, כל זמן שזה עדיין חג, היא בחזקת טהרה, כי חכמים קבעו שהמארץ נחשב טהור ברגל, אבל ברגע שמסתיים החג, אז החבית הזאת, עכשיו, מעכשיו הלאה, תהיה טמאה, כי הרי המארץ נגע בה. החידוש הוא שאפילו אם עדיין נשאר יין בחבית, חכמים קבעו שהיין הזה לא יהיה טמא. זה שהאמארץ נגע ביין ב, ברגל, בחג או בחול המועד, זה לא טימא את היין, היין הזה נשאר טהור. אם המארץ ניגע ביין אחרי הרגל, הוא כן מטמא את זה. זה שהוא נגע ברגל עצמו, גם אחרי החג, היין הזה נשאר טהור. למה התירו את זה? התירו סופו משום תחילתו. כי אם בעל החבית ידע, שאם עכשיו האמארץ נוגע בחבית, ואם יישאר לו בסוף יין, היין הזה יהיה טמא, הוא מלכתחילה לא יפתח את החבית הזאת. כי הוא לא ירצה שהמארץ ייגע בזה ויתאמן לו את החבית. אז כדי שבן אדם יפתח את החבית, כדי שיהיה יין לצורך עולי הרגל, ולא יפחד אולי את לו היין, התירו שגם אם נגע מהארץ ביין, ברגל, גם אחרי הרגל היין הזה נשאר טהור. וכן, חבר מתחיל בייסתו על גב הרגל. אם האדם חבר, שנזהר בטומאה וטהרה, לקח כיכר לחם בשביל למכור, והוא התחיל ל... למכור מהכיכר לחם, ועדיין נשאר לו מזה, אמר ארץ נגע בכיכר הלחם, אז אם הוא נגע בחג, או בחול המועד, באחד מה... בחג הפסח, חג השבועות, חג הסוכות, הוא נגע באותו כיכר, הכיכר נשאר טהור גם אחרי הרגל. ואליבא דרבי יהודה, דאמר, יגמור, שמותר לגמור ולמכור את החבית או את הכיכר, גם לחברים שנזרים מטומאה וטהרה, אחרי הרגל, למרות שברגל עצמה מארץ נגע. ביין או בכיכר, ועכשיו אחרי הרגל, גם אם הוא לא נטמא בצורה ודאית, אנחנו מחזיקים אותו בחזקת שהוא כבר כן טמא, אחרי הרגל, וכל זאת, מה שהוא נגע ברגל, דברים שעומדים למכירה, לא נטמאים. וגם כל זה, התירו סופו משום תחילתו. זה שבן אדם יסכים לפתוח את החבית ולתת לכולם לקנות מהחבית ולגעת בחבית, גם לעמי הארץ. אנחנו חייבים לומר לו שגם אם יגעו בזה עם הארץ בחבית, והוא בסוף לא יספיק למכור את כל היין, ברגל, היין הזה לא יהיה טמא והוא יוכל להמשיך למכור את מה שנשאר מהיין לחברים, בתנאי שאחרי הרגל האמרת לו, יטמא אותם. שוארת הגמרא, מה החידוש בדבריו של אולה? אולה בא ומחדש, שלושה דברים התירו חכמים גם לעשות בסוף היתר מיוחד, כדי שבהתחלה בן אדם יהיה לו חשק לעשות פעולה לצורך שיהיה שמחת יום טוב. והבאנו שלושה דברים. מה הדבר הראשון? אדם מותר לו לפרוס את האור של הבהימה לפני הדריסה של האנשים, שאנשים ידרכו על זה כדי שיתחילו את העיבוד של האור. כי אם לא תתיר לפרוס את האור, אנשים לא יבואו לשחוט את הבהימה. כי יגידו אם אני שוחט את הבהימה ביום טוב, אני אפסיד את כל האור, כי האור יתקלקל, אני לא יכול לעבד אותו, לא יכול להתחיל את העיבוד שלו, בינתיים עד ש... שיסתיים יום טוב יתקלקל. אז בשביל שבן אדם ישחוט באימה, שיהיה מספיק בשר לצהור שמחת יום טוב, התירו לו גם אחר כך לפרוס את האור לפני הדורסן. שואלת הגמרא, אור לפני הדורסן תנינא זרים, משנה מפורשת שמתירים בית הלל לפרוס אור לפני הדורסן, אז מה מחדש אולה שהתירו סופה משום תחילתם? מתירצת הגמרא, במשנה כתוב שמותר לפרוס את האור לפני הדורסן, אבל לא כתוב מה הטעם. החידוש של אולה, שהטעם הוא שהתירו סופה משום תחילתם. כי מהו דה דתימה, בלי דבריו של אולה, היינו אומרים שהסיבה שבית הלל התירו לפרוס את האור לפני דריסת בני אדם, טעמא יא דת בית הלל משום דה ימי זגה היו, כי מותר, כי אפשר להשתמש עם אותו אור, כשפורסים אותו, לשבת על האור, הוא ראוי לישיבה, לכן הוא לא מוקצה, לכן התירו לפרוס אותו. ואם כן, אפילו אם הבהמה נשחטה מערב יום טוב, גם כן יהיה מותר, נמי יהיה מותר, כמשמע לן אולה, שהסיבה של בית הלל למה התירו לפרוס את האור במקום שאנשים ידרכו על זה? לא בגלל ש שזה ראוי לשבת עליו, אלא התירו סופן, כמה שמונה התירו סופן משום תחילתם. התירו בסוף לפרוס את האור במקום דריסת בני אדם, כדי שבהתחלה בן אדם יסכים לשחוט את הבהמה כדי שיהיה בשר לצורך שמחת יום טוב. אם הוא שחט את הבהמה דיום טוב, ביום טוב עצמו, אם באמת מותר לפרוס את האור. לפני אנשים שהדרסו על זה, אין, אבל די יום טוב, אם הוא שחט, בהמות ששחטו בערב יום טוב, לא התירו לשטוח ביום טוב את האור, מכיוון שהיו יכולים לשטוח את זה לפני יום טוב, אין פה היתר מיוחד, התירו סופה משום תחילתם. וכן הדבר השני שאמרו לה, שהתירו לעשות משהו בסוף בשביל ההתחלה. תריסי חנויות התירו לסגור את תריסי החנויות משום תחילתם כדי שבן אדם יסכים לפתוח את החנות ולספק צורכי יום טוב. נא מתעניין, המשנה בעצמה אומרת, בית הלל מתרים אף להחזיר ולסגור את תריסי החנויות. עונה הגמרא, מעודתם בלי דבריו של אולה, שהטעם הוא משום שהתירו את הסוף לסגור את התריסים, כדי שאדם יבוא לפתוח את התריסים, הייתי אומר, תמי יבוא בית הלל שאין שום בעיה לסגור את התריסים האלה ביום טוב. למה? משום דאין בניין בכלים ואין סתירה בכלים. כל הדין של בונה, שאסור לבנות ביום טוב, ואסור לסתור ביום טוב בניין, זה דווקא בבניין שהוא בנוי בקרקע. אבל אותן חנויות, הם מבנים ניידים, הם לא קבועים בקרקע. אז הייתי חושב שזה הסיבה שבית הלל מתירים לסגור את התריסים של החנויות, כי כשאתה סוגר את התריסים של החנויות, אמנם אתה בעצם בונה. אתה בעצם סוגר כאן את החלון, ואתה עושה פה איזשהו סוג של בונה. אבל בעצם הבונה הזה זה בכלים ואין בניין בכלים לכן זה מותר ואז הייתי מתיר לאו דווקא בחנות אלא אפילו דבתים אם יש לידם בית שהוא מבנה נייד שהוא לא קבוע בקרקע אולי נתיר לו גם כן לסגור את התריס בצורה כזאת שהוא קובע את זה כמו בניין גם השמלן, שהסיבה שהתירו בחנות זה התירו סופן משום תחילתן כדי שאנשים יסכימו לפתוח את החנות ולספק את המוצרים לציבור כמובן בחינם, כמו שהסברנו קודם אז לכן אתה לומד מזה, דווקא תריסים דה חנויות, אין, זה התירו, תריסים דה בתים, לא התירו גם הדבר השלישי שאמר אולה, שהתירו חזרת רתיעה במקדש התירו להחזיר את התחבושת לכהן שבא לעבוד עבודה בבית המקדש התירו לו להחזיר כדי שהוא יסכים להוריד את התחבושת נמי תנינה שמותר כתוב מחזירין רתיעה במקדש אבל לא במדינה, בבית המקדש ששם התירו לעשות לצורך העבודה מלאכות שאסורות רק מדרבנן אז שם התירו להחזיר תחבושת ביום טוב, אבל לא מחוץ לבית המקדש, לא במדינה אז אם כן רואים כבר שהתירו סופו משום תחילתו, התירו להחזיר את הרתיעה, את הרתיעה התירו יח... להחזיר תחבושת, אז מה החידוש של אולה? עונה הגמרא, בלי החידוש של אולה מה הוא דתיים? מה טעמה? מה? היא? מה הסיבה שמותר להחזיר תחבושת ביום טוב? הסיבה היא, משום די אין שבות במקדש. שבות הכוונה מלאכות מדרבנן. רבנן לא תיקנו את המלאכות שאסורים רק מדרבנן בבית המקדש. אז אם כן, לא בדווקא בגלל שהוא בא לעבוד עבודה בבית המקדש, התירו לו להחזיר את התחבושת. אלא אפילו כהן דה בר עבודה הוא. גם כהן שהוא לא עושה עבודה, אם הוריד את הרתיעה, תתיר לו להחזיר את זה. מכיוון שאין שבות במקדש. כל... להחזיר את התחבושת זה רק איסור מדי רבנן כדי שאדם לא יבוא למרוח על זה משחה ויבוא משום ממחק אז זה איסור די רבנן אז חכמים לא עשו את האיסור די רבנן הזה בבית המקדש גם בן אדם שלא עושה עבודה גם משמעון אולה שהסיבה שהתירו להחזיר תחבושת זה משום שהתירו סופן משום תחילתם התירו לאדם להחזיר את התחבושת כדי שהוא יוריד את התחבושת בשביל לעבוד בבית המקדש כי אם לא תתיר לו להחזיר את התחבושת הוא לא יוריד מלכתחילה ואז הוא לא יעבוד את העבודה וזה וללמד אותך, דווקא כהן דה בר עבודה הוא שהוריד את הרתיעה כדי שלא יהיה חציצה בזמן שהוא עושה עבודה בבית המקדש בשבילו הין, הוא התירו לו להחזיר את התחבושת אבל דה לאו בר עבודה, אדם שלא הוריד את התחבושת בגלל שהוא רוצה לעשות עבודה בבית המקדש בשבילו לא התירו להחזיר את התחבושת אחרי זה למדנו שרחבה אמר בשם רבי יהודה דין נוסף שהתירו סופה משום תחילתו אדם מותר לו להיות פותח את חביתו ומתחיל ביסתו הוא יכול לפתוח חבית יין ולמכור כיכרות של לחם והוא מתחיל בכיכר של לחם הוא מתחיל חבית של יין מוכר את זה גם לעמי הארץ שהם לא זהירים בטומאה וטהרה אבל ברגל הם בחזקת טהרה אבל כשמסתיים הרגל הם נהיים באותו שנייה שמסתיים הרגל הם נהיים בחזקת טומאה ורגע לפני כן הם נגעו בחבית אז מה תגיד שהחבית נטמעה? לא, התירו סופן משום שחילתם כדי שהתירו בסוף שהחבית, אם נשאר ביין, היא בחזקת טהרה. אפילו שהמרץ בזמן הרגל נגע בחבית, הם נשארים בחזקת טהרה, התירו את סופם שהם יישארו בחזקת טהרה משום תחילתם, כדי שמלכתחילה הבעל החבית יסכים לפתוח את החבית ולמכור לעמי הארץ כדי לספק צורכי הרגל לעולי הרגלים. שאלת השאלה, פותח את חביתו, זה שהתירו סופם משום תחילתו, נעמי תנינה, לכאורה זו משנה מפורשת. הפותח את חביתו, הוא מתחיל ביסתו על גב הרגל, רבי יהודה אומר יגמור, רבי יהודה מתיר, גם אחרי שמסתיים הרגל, למכור אפילו לחבר ש... שנזהר בטומאה וטהרה מהחבית הזאת, כי היא בחזקת טהרה, למרות שהעם הארץ נגע בה בחבית הזאת. וחכמים אומרים לא יגמור, אתם רואים פה אגב שחכמים חולקים על רבי יהודה פה, זה גם הסיבה אגב שאולה לא שנה את הדין הזה, כמו שמיד הגמרא תגיד. למה אולה בעצמו לא אמר שיש ארבעה דברים שהתירו סופם משום תחילתם, והדבר הרביעי, זה פותח בחביתו ומתחיל ביסתו, כי באמת חכמים חולקים, חכמים סוברים שלא יגמור. אסור לו למכור לחברים מהיין הזה אחרי הרגל, כי כל מה שהתירו, טומאת עם הארץ, הפכו אותו ברגל שהוא טהור, זה דווקא כל הזמן שזה רגל, אבל אם, הוא, ברגע שמסתיים החג, מסתיימים ימי הרגל, אז מכיוון שאמר נגע ביין, אז ברגל עצמו אמרנו שהיין הזה לא נטמע, זו תקנה מיוחדת. אבל במוצאי הרגל, במוצאי החג, היין הזה הופך להיות טמא, לפי דעת חכמים. אבל לפי דעת רבי יהודה לא, זה נשאר טהור, ומותר למכור את זה גם לחבר. אבל על כל פנים, מה אתה רואה מפה? שלפי רבי יהודה, התירו שהיין יישאר בחזקת טהרה גם אחרי הרגל, אז לכאורה הסיבה היא בגלל שהתירו סופו, שזה יישאר טהור משום תחילתו כדי שבעל החבית יסכים. לפתוח את החבית לעמי הארץ, אמרת הגמרא, אם לא שרחוה אמר בשם רבי יהודה שהסיבה, משום שהתירו סופו, משום תחילתו, היית אומר מה הוא יותר מה, כתומת עם הארץ, בימי הרגל, כטהרה שוויהי רבנן, זה כאילו שהוא טהור, ואף אגב זה לא התחיל נמי, אפילו אם לא התחילו למכור לצורך הרגל מהיין הזה, והמעארץ נגע ביין ברגל, בלי שמכרו מהיין הזה אפילו טיפה אחת, גם הייתי חושב שהיין לא נטמא. כי ברגל האם הארץ יש לו חזקת טהרה, כמשמעותן שלא. הסיבה למה היין הזה לא נטמא, זה לא בגלל שהאם הארץ לא נקרא בכלל שהוא טמא ברגל. באמת, הוא כן נקרא שהוא טמא מה זאת אומרת? הוא לא טהור לגמרי ברגל. לא מטמאים את מה שהוא נוגע ברגל עצמו, כשהוא נוגע בדברים... ברגל עצמו הם לא נטמאים, אבל מיד אחרי הרגל הם כן נטמאים. עכשיו, אם... בן אדם, אם העם הארץ נגע ביין בלי שמכרו מהיין הזה אפילו טיפה אחת, אז כל זמן שזה עדיין הרגל, היין לא נטמא, אבל מיד אחרי הרגל, היין הזה הוא בחזקת טומאה. למה? כי העם הארץ נגע בו, ועכשיו אחרי הרגל, העם הארץ חוזר חזרה לטומאתו, הוא חוזר להיות בחזקת טמא. כל מה שאיתרנו את היין שהעם הארץ נגע בו בזמן הרגל, כל מה שאיתרנו את היין הזה אחרי הרגל, זה התירו סופו, שגם אחרי הרגל היה נהיה טהור משום תחילתו, כדי שיהיה חשק לבעל החבית לפתוח את החבית. אבל לא שם הארץ הטומאה שלו נחשבת לגמרי טהרה. כאילו היה נוגע ביין שלא מכרו ממנו כלום, היין הזה כן יהיה טמא אחרי הרגל. כמה שונה כל הסיבה שהתירו את היין זה משום סופם, משום תחילתם. רק אם הוא התחיל למכור מהיין ברגל, הנ, התירו לו לגמור את היין ולמכור את זה בטהרה לחברים אחרי הרגל. אבל אם הוא לא התחיל ברגל... למכור מהיין הזה, והארץ נגע ברגל, באותו, נגע באחד מהחגים ביין, לא התירו את זה אחרי הרגל, אלא זה כן בחזקת תומא. שואלת הגמרא, אולה אמר שיש שלושה דברים שהתירו סופם משום תחילתם. הוא מנה שלושה דברים, אבל את הדבר שעכשיו אנחנו לומדים, שהתירו שהיין נשאר בחזקת הארה גם אחרי הרגל, למרות שהם נגע בו בזמן הרגל, התירו סופה משום תחילתה, משטע שלה ואולה, מה איתה מה לא אמר הלאה, למה הוא לא אמר את הדבר הרביעי הזה? עונה הגמרא, מכיוון שחכמים סוברים שהיין הזה כן נהיה טמא לחברים אחרי הרגל, רק רבי יהודה סובר שזה לא טמא אחרי הרגל, ופלוגתא לא קמאי רי, אולה לא רצה לדבר על מקרים שיש ויכוח עליהם. שואלת הגמרא, הנחנמ גם הדינים האלה לעניין להחזיר תריסים של חנויות וכן להניח אור לפני הדורסן הרי בית שמאי חולקים על בית הלל אז אם כן למה את, את זה הוא לקן שנה? הרי אינם יפלוגתנינו כשבית שמאי חולקים במקום בית הלל אינה משנה כאילו לא נכתבה כאילו לא נכתבו דבריהם של בית שמאי כאילו דבריהם של בית הלל נכתבו כסתם פס, פס, פסק הלכה כי אנחנו פוסקים כמו בית הלל כל כך ש, שבית שמאי לעומת בית הלל כאילו לא נאמרו דברי בית שמאי אז בעצם זה נחשב שאין פה בכלל ויכוח. לכן אולי יכל לשנות את דברי בית הלל כאחד מהדברים שהוא, שהוא מונה, דברים שהתירו סופם משום תחילתם. במשנה למדנו שיש ויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל, אם מותר לפתוח את התריסים, את החלון של החנויות ביום טוב. בית שמאי עשרים ובית הלל מתירים. בית הלל מתירים גם, גם לסגור. אומרת הגמר מתניתין דלא קהי תנא. המשנה שלנו חולקת על רבי שמעון בן אלעזר של הברייתא. המשנה שלנו אומרת שהוויכוח הוא האם מותר לפתוח את התריס. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מודים בית שמאי ובית הלל, כן, דתניה אמר רבי בשמו בן אלעזר, מודים בית שמאי ובית הלל שמסלקים את התריסים ביום טוב זה בוודאי מותר, לפתוח את התריסים בוודאי שמותר. לא נחלקו אלא להחזיר האם מותר להחזיר. לסגור את החלון הזה, לסגור את התריסים בסוף, ה... כשמסיימים לחלק לכולם, לכל הלקוחות. האם מותר לסגור את התריסים? זה כבר לא לצורך יום טוב. שבית שמאי אומרים אין מחזירים, ובתילל אומרים אף מחזירים. מתי בית שמאי אסורים להחזיר? במה דברים אמורים? בשיש להם ציר. מה פורי שיש להם ציר? יש חלון? בשני הצדדים של החלון יש מין ו שבולט החוצה, שהוא אמור להיכב... לחדור פנימה לתוך נקבים שיש במסגרת של החלון, וככה זה נסגר חזק. החלון נסגר חזק, על זה בית שמאי אוסרים. אבל אם אין להם ציר סתם פלטה, בלי שום ו' שנכנס פנימה לתוך נקב שבחלון, דברי הכל מותר, מותר גם לסגור כזה סוג טריס, סתם לסגור את הפלטה מותר. שאלת הגמרא והתניא, במה דברים אמורים שבית הלל מתירים להחזיר, ושאין להם ציר, אבל אם יש להם ציר, דברי הכל אסור להחזיר. אז אם כן זה סותר את מה שאמרנו בבריתא הקודמת, שכשיש להם ציר אז המחלוקת, כאן אתה רואה שכשיש להם ציר כולם מודים שאסור, אמר הבית תלוי איזה ציר. בשיש להם ציר מן הצד, הכוונה שיש שני צירים בשני הצדדים, ציר בצד ימין וציר בצד שמאל שנכנסים בתוך נקבים שבמסגרת של החלון, דברי הכל אסור להחזיר. כי פה זה ממש בונה, זה נראה כמו ממש בונה, כשאתה, כשאתה מחזיר כזה סוג של, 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 של פלטה, של דלת של חלון, כשאתה ממש קובע אותו בשני הצדדים דרך ציר, זה ממש נראה שאתה בונה פה משהו, ולכן זה אסור, לפי כל הדעות. אם אין להם ציר בכלל, כל עיקר, גם בית שמאי הם שמותר, דברי הכל מותר גם לסגור כזה סוג של פלטה. איפה הוויכוח? כי פליגי, בשיש להם רק ציר אחד, יש להם וב בולט באמצע. אז הוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל. מה, פרושה, מה ההבדל בין ציר מן הצד לציר באמצע? אז בשביל להמחיש את זה נשתמש דוגמה בדלת. דלת רגילה. אם אתה רוצה ל, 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 לקבוע דלת שאי אפשר לפתוח ולסגור אותה, יש לך דרך לעשות את זה על ידי שאתה עושה וב מלמעלה וב מלמטה בצד של הדלת. ואת הווים האלה אתה קובע אחד במשקוף ואחד ברצפה וככה אתה יכול לפתוח ולסגור את הדלת זה לא נקרא ציר מן הצד הווים האלה שיש בצד מלמעלה ומלמטה עכשיו בחלון זה בשני הצדדים כי החלון נפתח ללמטה ונסגר ללמעלה עכשיו, מה זה נקרא ציר באמצע? זה כמו הצילינדר, כמו הלשונית כשאתה עם הידית אתה פותח את הדלת אתה מכניס לשונית פנימה או כשאתה פותח עם המפתח אתה מכניס את הלשונית פנימה וכשאתה סוגר אתה מוציא את הלשונית החוצה, כשאתה מרים את הידית אתה מוציא את הלשונית החוצה, זה כמו ציר באמצע, כשהציר הזה נכנס באמצע הוא סוגר רק שם, רק באמצע, עכשיו כאן כשאומרים ציר באמצע זה לא כמו כל דלת, כי כל דלת יש גם את הצירים מן הצד וגם ציר באמצע, כבר אנחנו מדברים או שיש צירים בצד, הכוונה בשני הצדדים מהצד, או שיש ציר רק באמצע, אם יש שני צירים בשני הצדדים, אז גם בית שמאי וגם בית הלל מודים שאסור להחזיר כזה חלון. עכשיו, אם אין שום צירים, סתם פלטה לסגור את החלון, אולי עם איזה לחץ כזה, כולם מודים שמותר. כל הוויכוח כשיש רק את הציר הזה שהוא כמו הלשונית, רק באמצע, וזה הוויכוח. מר סבר, דעת בית שמאי, גזרינן לאסור גם ציר באמצע כדי שלא יבואו להתיר ציר מן הצד, אטו ציר מן הצד, שזה אסור מעיקר הדין. ומעמדות בית הלל ומר סבר לא גזרינם. כיוון שציר מן הצד באמת אסור, אבל ציר באמצע מותר, לא גוזרים. שאם נבוא להתיר ציר, מן באמצע יבואו גם להתיר ציר מן הצד. ואם כן, אין כאן סתירה בין שתי הברייתות. כי הברייתה שאומרת במה דברים אמורים. ושיש להם ציר, שאז יש ויכוח שבית שמאי. אוסרים ובית הלל מתירים זה הכוונה שיש להם ציר באמצע אבל אין להם ציר דברי הכל מותר הכוונה שאין ציר בכלל הבריית השנייה שאומרת במה דברים אמורים שיש ויכוח ובית הלל מתירים להחזיר בשאין להם ציר הכוונה שאין להם ציר מן הצד אבל יש להם ציר רק מן האמצע אבל אם יש להם ציר דברי הכל אסור הכוונה שיש להם ציר מן הצד הכוונה בשני הצדדים אז גם בית הלל מודים שאסור, ועד כאן דף י"א.